אני חושב שדבר אחד שרציתי לגעת בו ושכחתי לגעת בו, גם נגענו בזה קצת בהתחלה, אבל שרבנו אומר שהחכם בא מבית, שתיהם באים מבתים עשירים, ובעצם החכם במהות שלו הוא חכם, הוא לא אומר את זה במילים האלה, אבל מבינים כאילו, ואתה מותם, אני חושב שאיפשהו רבנו רומז לעשיו יעקב, מבחינת עשיו, זה החוכמה, זה גם חז"ל הרבה פעמים אומרים שעשיו בעצם בדעת שלו, לא בדיוק בדעת, אבל בשכל הוא היה מתוקן. גם הראש שלו נקבר בתוך מערת המכפלה. לעומת זאת, הגוף שלו, הגוף ממש לא מתוקן, ולעומת זאת, יעקב הוא איש טעם, הוא מתוקן גם במידות, והוא שלם, וממנו יוצאים 12 השבטים. אני חושב שבעצם רבנו פה רומז על שתי הבחינות האלה, כאילו עשיו, החוכמה ופחות לגעת במעשה מול יעקב שהוא איש תם. ורבי נתן אומר שהמעשה הזה, רבנו כתב על המעשה הזה דווקא, על המעשה חכם ותם בתורה י"ט בתניינה, שהוא מדבר שם על בחינת המלאק. בחינת המלאק, החכם הוא בחינת המלאק, הוא רומז למלאק, כאילו רבנו רומז שם למלאק. ובעצם מה שאנחנו רואים, שאם אנחנו לוקחים את זה על עשיו ויעקב, אז אנחנו רואים שאם אנחנו לוקחים את עשיו לקיצוניות, אז ודאי שהקיצוניות שלו זה המלאק. כאילו זה ה... עשיו זה המלאק. עשיו, המלאק הוא אחד הצאצאים של עשיו. הוא לא, אבל עשיו יש לו כל מיני דרכים שהוא מתבטא בעולם. אני חושב שהקיצוני שבהם, אם אתה רוצה לקחת הקיצוניות, זה המלאק. השיטה שלו במלואה, וגם את זה, רואים את זה בגרמנים. אז אנחנו, פעם שעברה הגענו בשיעור הראשון, הגענו בסוף השיעור הראשון, הגענו בעצם שהוא מגיע, הוא רואה את הדוגמנים, ואז הוא רוצה להיות כמו הדוגמנים. בשיעור הקודם, בשיעור השני, בעצם הגענו לרמה שהוא בעצם מגיע ומבין שלא כצעקתה. זה נראה מאוד קוסם מבחוץ, אבל שהוא מתחיל לעבוד בזה, הוא מגלה שזה מאוד קשה לו, עבודה עצמה. ואנחנו רואים שהעבודה מתחילה להיות לו קשה, אז הוא מתחיל לחשוב עם השכל, כן? ואז הוא מתחיל לתרץ לעצמו, אנחנו ניכנס לזה עוד מעט ונראה איך הוא בעצם משתמש בשכל שלו כדי להתחמק מהעבודה. כן, כדי למצוא, אז בואו ננסה לי לרוץ כמה שיותר על הסיפור עצמו. והיה כבד עליו מאוד עבודה כזאת, לפעמים היה צריך לעלות עם המסוי הנעל על עליות הגבוהות, והיה קשה עליו העבודה. כן, אמרנו שהוא מין דוגמן שהוא מראה לאנשים בעצם בגדים. אז לפעמים יש בן אדם שגר בקומה 4, לצורך העניין, כמו חבר שלנו. ואתה עולה את המדרגות, אתה צריך לעלות את המדרגות, וכל פעם לעלות את המדרגות עם עם כל הבגדים, עם כל הבגדים עליו. זה אחת תיקון. נעים מאוד, ישי. ויושב עצמו, כי היה פילוסוף בר הבנה. הוא פילוסוף בר הבנה, הוא יש לו שכל, כן? מה לי לעבודה זו? הלא העיקר, הוא רק בשביל התכלית, לישא אישה ולהתפרנס, עדיין איני צריך להסתכל על זה, על זה יהיה לי פנאי לאבא, יהיה לי זמן, לתכלית. להסתכל על זה, על זה יהיה לי פנאי לאבא בשנים הבאות. כעת, טוב לי להיות משוטט בארץ, להיות במדינות, להשביע עיניי בעולם. אי אפשר להסביר את מהות של העולם שאנחנו נמצאים בו, שזה בעצם העולם המערבי, העולם של, במשפט הזה, אני חושב שבמשפט הזה הוא מסכם כאילו את העניין זה, עדיין איני צריך לכל זה, אני לא צריך עכשיו להיכנס לכל להקים משפחה וכל הדברים האלה, אז זה לי פנאי לאבא, יש לי זמן, אני עוד צעיר. כעת טוב לי להיות משוטט בארץ, להיות במדינות, להשביע עיניי בעולם. עכשיו אני רוצה לחוות את העולם. תן לי לחוות את העולם. ישר, בן אדם מסיים את הצבא, לאיפה הוא טס, לחוות את העולם. עכשיו, זה יותר עמוק מזה. יש עניין של שוטטות בעולם, כאילו לראות את העולם, אבל יש גם עניין של שוטטות, וזה נמצא אצל כולנו, גם מי שלצורך העניין אין לו את הכסף לשוטט בעולם, ומי שלא רוצה, פשוט לשוטט באינטרנט. אתה נכנס לאינטרנט, ואתה משוטט מדבר לדבר, מדבר לדבר, וזה דולפינים, וזה פילים בתאילנד,
ואם זה לוויתנים באלסקה, בן אדם משוטט ומדבר לדבר, לדבר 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 לדבר, ואתה שואל אותו, אתה עוצר אותו ושואל אותו, מה עשית בחצי שעה האחרונה? הוא לא יודע מה להגיד לך. בעצם הוא, אני חושב שהוא, להסביע עיניי, כן? אני חושב שבכלל מדברים על זה הרבה, אבל כל השמירת עיניים, להסביע עיניים, יש תאווה שבן אדם חווה משהו עם העיניים שלו. למרות שהוא לא עושה את זה, אבל הוא חווה את זה עם העיניים שלו. הדעת שלו חווה את זה. ואז הבן אדם בעצם הוא מתמכר לזה. והוא צריך כל פעם עוד ועוד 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 להשביע את העיניים שלו. והרף שלו עולה. הרף של הסיפוק עולה והוא מחפש עוד. אבל הוא לא נוגע בחיים עצמם. ולאט לאט הוא מתנתק מהחיים עצמם. מהחיים עצמם. ואמרנו את זה מקודם, שזה בעצם צריך להיכנס בזה, להסביר את זה באחד ה, אולי בהמשך נסביר למה זה בעצם מביא לכל התחלואים. למה בעצם שבן אדם נכנס לרבדים של שכל ורבדים של, של, של רק ליהנות מהעולם הזה בדעת ומתנתק מהגוף, מתנתק מהעבודה המעשית, בעצם זה מביא תחלואים בנפש, כי הוא בעצם מתנתק מעצמו. צריך להיכנס לזה, אבל אני חושב שרוב, הרבה מהעולם המערבי, הרבה מכולנו, גם צריך לדייק שרבנו לא מדבר על איזה מציאות חיצונית ועל איזה, אמרנו זה, הוא מדבר עלינו, הוא מדבר עלינו, ואנחנו צריכים להבין מה רבנו אומר לנו, ולהבין שאני חושב שרבנו, וגם דיברנו את זה פעם שעברה, רבנו לא מדבר על איזה משהו חיצוני ועל משכילים דייקה, הוא מתמודד עם המשכילים, אבל הוא מדבר גם על תלמידי חכמים, והוא מדבר על תנועה של ללמוד דברים בשכל ולא לעשות את העבודה הקשה. כן, עבודה הקשה זה עבודת המידות, עבודת המצוות. יש מקום שרוצה להיכנס ולראות את התורה, גם את התורה עצמה, בתור משהו שכלי, בתור משהו תיאורטי, וכל עבודת המידות ועבודת המצוות המעשיות זה כאילו משהו שהשכל דואג איכשהו להסביר לעצמו שזה כבר לא שייך לדור ולא שייך לי. למה? כי בן אדם רוצה להישאר ברובד השכל. הוא לא רוצה לעשות את העבודה עצמה, אבל זה גם מה שגורם לו להתנתק לאט לאט מעצמו. דווקא, התנועה הזאת זה מה שגורם לבן אדם, ואנחנו נראה מה קורה פה לחכם, מה המשך. להסביע עיניי בעולם, הלך בשוק וראה שנוסעים בעגלה הגדולה סוחרים. כן, עוד פעם, הוא הולך ורואה את העולם החיצוני. הוא מתלהב, הוא מתרגש מכל מה שקורה בחוץ, כן? להסביע עיניי בעולם, כל הזמן הוא רואה את הדוגמנים, הוא רואה את העגלות, הוא רואה את הסוסים, הוא רואה את זה, זה מלהיב אותו והוא רוצה ללכת על זה. ושאל אותם, להיכן אתם נוסעים? ללגורנה. תיקחו אותי לשם? כן. הן, וקיבלו אותו, הוא שואל אותם אם הם יכולים לקחת אותו, הן, וקיבלו אותו לשם, ומשם הפליג לאיטליה, כן? זה כל המקומות שהם, שבתקופת רבנו זה היה המקומות של השכל, של המדע, של הפילוסופיה, וגם של כל הקדמה. בעצם הוא חווה את הקדמה, הוא משם לשפניה, בין כך ובין כך עברו כמה שנים, ועל ידי זה נעשה עוד חכם יותר, מאחר שהיה במדינות רבות, כן? החוכמה, השיטוט בעולם היא, יש בה חסרונות, קצת נגענו בזה מקודם, אבל יש בזה גם יתרונות שבן אדם, אנחנו נראה שהיתרון הזה הוא גם עומד לו לרעה, אבל בן אדם נהיה יותר ויותר חכם, הוא נחשף לעולם, הוא מגלה עולמות, הוא קורא ספרים, הוא רואה סרטים, הוא מטייל בעולם, הוא מגלה אנשים חדשים, מגלה תרבויות, ולאט לאט הוא נפתח, הדעת שלו, השכל שלו נפתח, הדעת מגלה, ואני חושב שהוא גם באיזשהו מובן, טוב, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בוא ניכנס לזה קצת. כמה מאיתנו בעצם רוצים שיהיה לנו מטוס פרטי? כמה מאיתנו בעצם מתבאסים שיהיה לנו מטוס פרטי? אני חושב, לפחות אני חושב שרבנו פה, רוב האנשים הנורמליים, הבן אדם הממוצע, לא, אין לו בסה שאין לו מטוס פרטי, הוא לא מתבאס על זה. בן אדם שמגיע לרמה מסוימת, שיש לו משהו, שיש לו מספיק כסף, אז הוא מתחיל להיות לו חוסר, או שהוא ברמה מסוימת של חברים, או של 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 סביבה כזאת, או הוא גדל במקום כזה, אז יש לו חוסר שאין לו מטוס פרטי.
ככל שבן אדם מגדיל את הדעת שלו, ככל שבן אדם מגדיל... אין אדם מת בחזית אהבתו בידו. ואני חושב שככל שבן אדם מגלה יותר ויותר דברים, פעם בן אדם לא היה מתגעגע, לא היה מתבאס שהוא לא היה בתאילנד. היום עם התרבות של היום, הרבה מאיתנו, מתבאסים שלא היו בתאילנד. זה, זה דבר... למה? אתה רואה את כל החברים, אתה רואה, כולם מעלים פוסטים, לא כולם, אבל מעלים פוסטים, זה היה פה, זה היה שם, זה היה. אז בן אדם פתאום, אתה, ככל שאתה נחשף יותר לתרבות הזאת, לטיולים האלה, יש לך יותר חוסר. וככל שיש לך יותר חוסר, מרבה דעת, מרבה מחור, בן אדם, ואנחנו נראה את החכם עוד מעט, מה קורה לו. ככל שהוא נהיה יותר חכם ויותר חכם ויותר נפתח לעולם, ככה נהיה לו יותר חוסר, ויותר עצבות בנפש ויותר חיסרון בתוך הנפש שלו. ואז הוא כל הזמן מנסה לחפש את זה ומנסה להסביע את זה, והוא לא מצליח להסביע את זה כי זה כל הזמן חיצון. אנחנו עוד מעט ניגע בתם, עוד לא נוגע בתם, אבל אנחנו נראה את התם שהוא בדיוק ההפך. וישב עצמו. כן, פה הוא כבר מגיע לרמה של חוכמה, וישב עצמו, כעת ראוי להביט על התכלית. או! בואו נשב ונביט על התכלית. אם יש למישהו הערות וזה, חבר'ה, חבוד. אני רק אמרתי גם לכל... בקיצור, הוא מבין שצריך להסתכל על התכלית, הוא מגיע לה... והתחיל לחשוב עם הפילוסופיה שלו, מה לעשות. וישר ביניו ללמוד מלאכת צורף, שהיא מלאכה גדולה ונאה ויש בה חוכמה. וגם היא מלאכה עשירה. כן, צורף זה צורף בזהב. הוא כותב פה בסוגיים בזהב. והוא היה בר הבנה ופילוסוף. ולא הוא צריך ללמוד המלאכה כמה שנים. כן, צ'יק צ'ק, לומד את המלאכה, יש לו שכל. אנחנו רואים שרבינו גם מעריך את השכל שלו. הוא בן אדם, הוא מוכשר. החכם הזה הוא מוכשר. הוא לומד את זה בכלל. שמע, אתה יודע, אם אף אחד לא ילך למלאכה הזאת, אז לא יהיו כאלה שעובדים את זה. אני חושב שמה שרבינו אומר, ואני חושב שגם את זה רואים עוד פעם, זה הכל השלכות, כאילו רבינו רואה את העתיד של העולם המערבי, ואנחנו עוד מעט נראה את זה גם ב... הנוי והשירות אולי, זה מה שמגיש פה. גם הנוי והשירות, הוא רוצה, בן אדם רוצה עכשיו ללכת, הוא עכשיו טייל בעולם, גילה עולם, גילה, כבר יש לו שכל בר הבנה, הוא לא רוצה לעבוד בשיפוצים, הוא רוצה לעבוד בהייטק, הוא רוצה לעבוד בעבודה שמכניסה לו את הכסף הכי מהיר, בעבודה הכי קלה. הוא לא עכשיו רוצה ללכת לעבוד רצן, לעבוד על נעליים של אנשים. הוא מחפש את הטופ של הטופ, מה קודם כל יביא לו גם כבוד, וגם יביא לו כסף. אני לא יודע אם זה לא טוב, אבל אם זה, אני חושב שהדיוק שלך זה מה שאתה דייקת, זה נכון, אנחנו נראה את זה עוד מעט, פעם בפעם הראשונה. לא, שהוא לא, הוא לומד משהו, הוא מתמקצע בו, אבל הוא לא מתחיל לעבוד בזה. הוא לא מתחיל לעבוד בזה ולאט לאט להתמקצע בדבר הזה. הוא לומד את זה, משיג את זה, בשכל שלו, הוא לא מוריד את זה למעשה. הוא עובר ישר למשהו אחר, ללימודים. כל הזמן, אני חושב שרואים את זה בימינו, אני אדבר קצת על שידוכים, אנחנו נראה שזה גם מגיע בהמשך. הוא דיבר קודם כל שהתכלית זה להתחתן. ואנחנו רואים שעד סוף הסיפור סביר להניח שהוא לא התחתן. סביר להניח. לעומת זאת, הטעם ישר על ההתחלה הוא מתחתן, בלי כל השכלים. יש תנועה, אני רואה את זה גם נגיד על רווקות, אבל אני מדבר על רווקות, אני מדבר גם על רווקים, כן? פשוט יותר, כאילו, אני חושב שהבנות פעם היו יותר מכווננות, גם היום, כן, אבל יותר מכווננות לחתונה, אני חושב שגם היום פחות, כאילו, משהו סתם, שמה שאמרתי לחבר שלי, דיברתי עם חבר, גם רווק. הוא אמר לי, שמע, אישי, היום קשה לגברים בימינו. אמרתי לו, מה זה קשה לגברים? ולנשים לא קשה? אמר לי, לנשים תמיד היה קשה. כאילו, יש איזה משהו שזה לא כזה קשור, אבל הנקודה ש... טוב, אני קופה... הגברים מפעילים יותר מדי מוח. מה? הגברים מפעילים יותר מדי מוח. הגברים מפעילים יותר מדי מוח, אבל הגברים גם לא... אישה יותר מעשית להקים בית. להקים בית, יש לה גם שעון ביולוגי, היא רוצה, היא מכוונת לזה. אבל היום אנחנו רואים שבחורות, נגיד, יש בחורות רווקות בגילאים מאוד מאוחרים. מה קורה? היא בחורה מוכשרת, היא באה איתו. והיא לא מוצאת את הזיווג שלה, לא מוצאת את השידוך שלה. היא אומרת, בינתיים אני אלך ללמוד תואר ראשון. הולכת, לומדת תואר ראשון, היא לא תשב שם בבית, הולכת, לומדת תואר ראשון. כבר יש לה תואר ראשון, כן? עכשיו, כבר יש לה תואר ראשון, היא לא תצא עם מישהו שאין לו תואר ראשון. יצא עם מישהו שיש לו תואר שני לפחות, היא לא, היא צריכה שבעלה יהיה רמה מעליה, בצדק דרך אגב, או לא בצדק, לא ניכנס לזה שלא יהיה פוליטיקלי קורקט, שלא, אבל
ואז היא לא, לא יוצא, כאילו יש כאלה שיוצא להם, ובואו נגיד, בואו ניקח את הציור של מי שלא יוצא לה, והיא הולכת לומדת תואר שני. תואר שני כבר עולה רמה, כן? היא עובר לה הזמן, היא לא תשב סתם עם תואר ראשון, היא מתקדמת. תואר שני, עכשיו היא כבר מחפשת מישהו שיש לו תואר שני ומעלה, כבר יש לו. ולאט לאט היא הולכת ובונה את עצמה, ואז היא כבר מתחילה טוב, היא כבר מתחילה להבין שעוברים השנים, והיא לא מתחתנת, ואז היא מתחילה ללכת לסדנאות של נפש. והיא מתחילה להבין כבר בנפש של עצמה וזה. ואז היא כבר מבינה מה היא צריכה, יש לה כל מיני דקויות, כן? אני אומר את זה על נשים, אני גם מתכוון לגברים, כן? היא כבר מבינה יותר על עצמה ומבינה מה היא מחפשת בבן זוג. מדייקת. היא מדייקת. היא כבר נהיית יותר מדויקת עכשיו. אני גם עברתי כזה את תהליך. אני חושב, אני גם מדבר על עצמי. בנייה של שידוכים, שאתה עם השנים, גם אם לא השגת את מה שאתה, מה שרצית, אתה מכיר את עצמך, אתה מכיר את עצמך, אתה מבין עם עצמך על מה לשים את הדגש יותר ועל מה פחות. ואני חושב שיש בזה, אני חושב שזה ממש, יש בזה משהו מאוד טוב. אבל יש בזה, כמו שזה מישהי אמרה לי פעם, היא אמרה לי, שתדע לך, האנשים של היוגה, דרך אגב, אני מאוד כזה, אני לפני התשובה גם כזה, אני חושב שעד היום אני כזה, ה-New Age, יוגה ומודעות וכל הדברים האלה, אני מאוד מחובר לזה, אני מאוד אוהב את זה. רווקים סקנים. אבל היא אמרה לי שהם אנשים מאוד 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 אגואיסטים. ואני כאילו, זה תפס אותי כאילו, למה את אומרת, הרי כל המודעות וכל ה-New Age וכל הדברים האלה, זה בעצם מפתח אותך להיות מודע לעולם, וכולנו אחד, וכולנו זה, וכל, ולהכיר יותר את עצמך, אתה צריך להיות יותר מודע לעולם. אבל בעצם, מה שהיא אמרה לי, ואני חושב שיש בזה משהו, נקודה מאוד מדויקת, בן אדם הוא נהיה יותר ויותר ויותר אסתניסט. הוא כאילו יודע מה מתאים לו, ומה לא נוח לו, והוא יודע, והוא נהיה בררן, אבל יותר עמוק, הוא נהיה כאילו גם פחות אמפתי לאנשים אחרים. כי זה לא ברמה שלו. כי זה לא, פתאום הבן אדם, האמא שלו או האח שלו מדברים אליו בצורה לא נעימה, זה לא נעים לי עכשיו. אתה נוגע לי בנקודה שלא נעימה לי, ואז הוא לאט, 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 לאט. הוא מבדיל את עצמו, אבל הוא גם נהיה כזה, איזה מין, כאילו משהו מורם מעם, כי הוא כבר מודע, והוא מודע. עכשיו, אני מקצין. אני מקצין, כן? אני לוקח את זה לקיצוניות, לא זה. אבל יש פה נקודה שככל שבן אדם הוא נהיה יותר ויותר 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 מודע, יש גם נקודה שהוא נהיה יותר ויותר אסתניסט לעולם. זה בעצם החכם. ואנחנו נראה מה האסתניסטיות הזאת, מה קורה לו בעצם. מה קורה לו עם האסתניסטיות הזאת. רציתי להגיד עוד משהו, אבל בואו נמשיך בסיפור. כדי שלא נתפזר. שהיא מלאכה, בואי בקיא במלאכה יותר מן האומן שלימדו, אחר כך יושב עצמו, אף על פי שיש בידי מלאכה כזו, אף על פי כן, אין די לי בזה. כן, עוד פעם, יש לו תואר ראשון, אין לי די לי בזה, היום חשוב זאת, היום זה חשוב. פן, בזמן אחר יחשב דבר אחר, יכול להיות שעוד כמה שנים, התואר הזה כבר לא יהיה נחשב. כן, זה בואו נשתכלל. והלך והעמיד עצמו אצל שטיין שניידר. שטיין שניידר זה מלטש יהלומים. עוד פעם, זה עבודה מאוד עשירה ומאוד מדויקת, מאוד גם חכמה. ומחמת הבנה שלו קיבל אומנות הזאת גם בזמן מועט ברבע שנה. רבנו אומר את הרבע שנה כמה פעמים, אני לא הצלחתי להבין מה הדיוק. אם מישהו מצליח להבין, אני אשמח לשמוע. יש פה איזה דיוק דווקא ברבע שנה, לא יודע למה. אחר כך, כן, גם את זה הוא לומד ברב השנה, אחר כך יישב עצמו עם הפילוסופיה שלו, עוד פעם, עם הפילוסופיה שלו, גם שיש בידי שתי אומנויות, מי יודע, פן, לא יחשבו שניהם. כן, יכול להיות שגם זה לא מספיק. זה בחרדה תמידית? כן. יש לו חרדה. יש לו... אין לו... אם אתה אומר כאן הפילוסופיה שלו, כלומר, אנחנו למדנו ויודעים, כמובן שצריכים לפתוח בשם, והקוים את השם, וביטחון ואמונה. ופה החכם הזה, שלכאורה נקרא חכם, בעצם חרד כל הזמן, הפילוסופיה שלו, כלומר אני וכוחי, אני ועצמי, אני ואני, כמו האסתניסטיות, כמו שאמרת לך בנקודה, וגם הרדיפה הזאת, אחר... זה דיוק... זה דיוק, אני לא שמתי לב לדיוק הזה, ממש, חזק וברוך, אני חושב שזה מפרד, הוא... אין לו על מי לפתוח. אין לו, הוא לא סומך על אף אחד. הוא סומך רק על עצמו. אין איזה כוח עליון בעולם,
כביכול רבנו לא נוגע בזה, אבל אני חושב שזה מובן בסוף. אבל בהתחלה הוא לא רוצה לגעת בזה, ובכוונה רבנו לא רוצה לגעת בזה. אמרנו, דיברנו על זה מקודם. אבל הוא אין לו על מי לסמוך. אין לו על מי לסמוך, הוא סומך רק על עצמו, ואם הוא סומך רק על עצמו, אז הוא צריך להבטיח את עצמו הכי טוב שיוכל. כי אם לא, הוא לא יסתדר בחיים. אז הוא בונה עוד משהו, והוא בונה עוד משהו, וכמו בן אדם שהוא יש לו, כמה שבן אדם יש לו יותר כסף, אז הוא רוצה יותר מצלמות שיבטחו לו את הבית, ויש לו יותר וזה, והוא כל הזמן בחרדות, מרבה נכסים, מרבה דאגות, ומרבה דעת, מרבה מחוב. כל הזמן הוא צריך כל הזמן להבטיח את עצמו, מתוך פחד שיכול להיות שהוא לא יסתדר, כי אין מי שיעזור לו, כי רק הוא בעולם, וזה גם מתבטא אחרי זה בהמשך, הוא לבד בעולם, בדעת שלו, בתודעה שלו, הוא לבד בעולם. טוב לי ללמוד אמנות שהיא חשובה לעולם, כן, בואו אני אלמד משהו, כי התואר ראשון ותואר שני לא מבטיחים לי, אני צריך ללמוד משהו שבטוח יבטיח לי הצלחה לכל החיים, וחקר בהבנה ופילוסופיה שלו, ללמוד דוקטרי, כן, ללמוד רפואה. שהוא דבר הצריך וחשוב תמיד, תמיד אנשים צריכים רפואה. ודרך לימוד דוקטורי, שצריכים ללמוד מקודם לשון לטין והכתב, כן? צריך ללמוד אנגלית. וללמוד חוכמות, פילוסופיה, והוא מחמת הבנתו למד גם זאת בזמן מועט, ברבע שנה, עוד פעם. ונעשה דוקטור גדול ופילוסוף, וחכם בכל החוכמות. אחר כך התחיל העולם להיות בעיניו כלו. זהו. הבנתי, רבי נחמן, יש לו דוקטורט? אני חושב... באמת? לא ידעתי. למה? לא ידעתי, לא בקטע של... לא ידעתי שבכלל הוא... הוא לא מדבר. הוא לא מדבר. רבי נחמן מביא סיפור, משל. זה משל, הבנתי. זה סיפור... דווקא רבנו לא... מדבר על מישהו, על ה... הוא מספר סיפור על חכם ותם, ודווקא רבנו לא רואה את החוכמה, את החכם. הספציפי הזה בתור משהו חיובי, אנחנו נראה בהמשך הסיפור. לא שרבנו לא מעריך חוכמה, רבנו מאוד מעריך חוכמה, אבל אני חושב, דרך אגב, גם בסיפור הזה, בסיפורים בכלל, מי שיודע באמת לספר סיפור, הוא צריך לדעת את הנפש של הבני אדם. רואים שרבנו הבין את הנפש של החכם, והוא הבין גם את העולם, איך העולם מתנהל, והוא הבין כאילו, הוא תנועות בנפש, ואנחנו נראה אחרי זה איך הוא מדייק גם בתנועות של הנפש של התם, אנחנו יכולים להבין יותר את החכם. אנחנו קשה לנו, דרך אגב, מאוד קשה לנו להבין את התם. אבל אנחנו נבין, נראה איך רבנו גם דייק בתנועות הנפש של החכם, של התם. יש איזשהו גנן, כי הרואה לפחות לא יודע שאני רק שומע את המילה הזאת. תם? תם, זה משהו שאני... שלילי. אני אישית רק שלילי. כן. כולנו. כולנו. אולי... אני בן אדם שבתחילת... בתחילת דרכו, או משהו כזה. לא שאלה מגיע את התם. זה נחמד וזה, אבל בתור בן אדם מבוגר. אני חושב שכולנו, במיוחד בבית הישראלי הממוצע, כולנו גדלנו אל תהיה פרייר. אל תהיה פרייר. מה? אוקיי, אנחנו נצטרך לדייק שנגיע לתם, מה זה תם? זה לא פרייר. לא, יש פרייר ויש תם, ואנחנו נראה שזה שתי דברים שונים. אנחנו בתפיסה שלנו, דרך אגב, התורה אומרת, תם זה שלם בתורה. אצלנו בתרבות של היום, בדיבור היום הישראלי, מה שקורה היום, תם זה תמים, זה אחד שכולם עובדים עליו, זה פרייר. נכון. זה קונוטציה, תם זה פרייר. ואף אחד לא רוצה להיות פרייר. נכון. אף אחד לא רוצה להיות פרייר. נכון. כולם רוצים להיות חכמים. אין פה אחד שתשאל אותו ברחוב, וזה בכל מקום, מה אתה מעדיף להיות, תם או חכם? יגיד לך חכם. אבל רבנו מסביר, ודווקא לחוכמה הזאת, שהחוכמה החיצונית, לאיפה זה מוביל את האדם, ולאיפה זה מוביל בכלל את התרבות המערבית. לעומת התם, יש פה איזה תמים, ואם דיברנו מקודם על הרווקות, ועל הרווקות, דיברנו על הרווקות, אז מצד אחד יש את האלה שעדיין לא מתחתנות ועוברות את כל התהליך של למידה וזה, והם להיות יותר ויותר סטניסטיות, ויותר ויותר קשה להם למצוא את הבעל, כי כבר הרמות שלהם והתודעה שלהם הולכת וגדלה, ומה לעשות, ההיצע הולך וקטן. לעומת זאת, יש את הזאת או הזה שמתחתנים בגיל 18, אין להם שום דבר מושג על החיים שלהם, מתחילים להתמודד עם ילדים וכאב ראש וכל מיני סבתוכה, אבל לאט לאט הם לומדים לחיות ביחד, הם לומדים להתמודד, הם לומדים לבנות בית, יש להם ילדים. עכשיו, על פניו, אם אתה תיקח בגיל 25 או 30 אפילו, תן תמונה, אתה תראה את הבחורה או את הבחור, לא משנה מה, את הרווקים, מטיילים, עכשיו היא הולכת לטייל עם חברות באיסלנד, ותיקח את החברה שלה שהתחתנה,
כל מיני ילדים וכאב ראש, והיא רצה עם, ה, עם, ה, עם, ה, עם, ה, עם הילד הזה למרפאה ועם הילד הזה וכל... זה ודאי שכל בן אדם הוא יגיד, וואו, הרווקה חיה הרבה יותר טוב. לכאורה. לכאורה. עוברים השנים ומגיעים לגיל 40, מגיעים לגיל 50. והזאת שגידלה את הילדים והתמודדה, ויש לה כבר חיים בעלה, וכבר יש לה ילדים גדולים, והיא כבר מחתנת ילדים. והרווקה, או הרווק, עדיין לא מצאו את הזיווג שלהם. וזה עצוב, כאילו אם זה לא, וזה תרבות שלמה, תרבות שלמה, שמחנכת למקום הזה. לא, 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 לא במודע, לא במודע, ואני חושב שכולנו בתוך זה. ואני מדבר דווקא על נשים, כי נשים יש להם שעון ביולוגי, ופתאום הן מתעוררות בגיל 40, בגיל 45, זה קורה כבר בגיל 35, אבל זה, והשעון מתקתק, והיא כבר מבינה שכל ההיסטניסטיות וכל הזה לא בהכרח קידם אותה לתכלית האמיתית. אולי זה נתן לה ליהנות, והיא סבא מהעולם, ונתן לה כל מיני חוויות בעולם, אבל תכלית החיים. אז יש משהו מאוד טוב בחוכמה, יש משהו טוב, אבל אם אתה, אם זה נהיה העניין שלך, כן? לעומת זאת, הבן אדם התמים והבן אדם שהתפשר, אנחנו רואים שהוא בסופו של דבר, הוא מאושר בסופו של יום. הבן אדם החכם, עוד פעם, זה הכללות, כן? אבל הרבה פעמים מוצא את עצמו, כמו בסיפור הזה, דרך אגב, בלי כלום. כי מחמת חוכמותו שהיה אומן גדול כזה וחכם ודוקטור כזה, היה כל אחד מבני העולם בעיניו כלו. אני חושב שהדיוק פה כלו, זה גם הוא מזלזל באנשים, כן? כי הוא מגיע לרמה של הוא כזה גדול וכזה נעלה, וכל האנשים האחרים הם כלו. אבל גם יש תנועה, דווקא ורבינו מדייק בו, כל העולם נהיה בעיניו כלו, יש תנועה כזאת שאתה בא ובאדם אומר לו, שמה, בוא אולי תנסה את זה וזה, הוא אומר לך, לא, זה לא יצליח. בוא תנסה את זה, לא, זה לא... תנועה שלילית כזאת, כן? וזה דווקא קורה לבן אדם שיש לו מלא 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 תארים, וזה עוד פעם, זה בן אדם שיש לו מלא מלא חוכמות, אבל הוא לא חי את החיים, הוא לא חי את החיים, ואז הוא לא יודע איך לחיות את החיים, הוא לא יודע איך לרדת לחיים. ולרדת לחיים נראה לו בתור דבר מסובך. יש לו מלא תארים ומלא חוכמות, אבל לחיות את החיים הפשוטים, ועכשיו ללכת להתחתן, הוא לא יודע, זה מפחיד אותו, זה מפחיד אותו. זה מפחיד אותו, כי הוא לא יודע, בסדר, אצלו הוא יודע להבטח את עצמו, הוא יודע להבטח את עצמו, אבל מה יקרה עם אשתו? מה יקרה עם הבת זוג? אז הוא כל הזמן צריך להבטח, ועם אשתו הוא לא יכול להבטח את זה. אבל הוא מחפש את השלמות, מחפש את השלמות, ובדרך כלל הוא לא ימצא את זה, כי אין שלמות בעולם הזה. וישב עצמו לעשות לו תכלית ולישא אישה, אוקיי. הוא יש לו כבר את התארים, יש לו את החוכמות, יש לו הכל, הוא עכשיו צריך לישא ולישא אישה. ואמר בדעתו, אם ישא אישה בכאן, מי ידע מה שנעשה ממני? אם אני פה באיטליה, אני פה בין כל ההמונים, אף אחד לא ידע מה אני. ועכשיו רואים, רבנו הופך את זה, בשנייה אחת הוא הופך את המציאות. לפני שנייה הוא אמר כל העולם נעשה, כלא, הכל מזולזל, הוא לא צריך אף אחד בעולם. עכשיו רואים עד כמה הוא צריך את העולם. כל המהות שלו, כל התודעה שלו זה איך אנשים רואים אותו. איך אנשים רואים אותי מבחוץ, וככה, ואנחנו נראה את, לאורך כל הדרך, כל הזמן מה שמעניין אותו, מה שמלהיב אותו, זה העולם החיצוני. עכשיו, בדעת שלו, מה שחשוב זה העולם החיצוני, אז הוא כל הזמן צריך לדאוג שמבחינת העולם החיצוני הוא נראה טוב, כי ככה הוא בונה את התדמית שלו. ככל שיהיה לי רכב יותר יפה ויותר משוכלל, ככל שיהיה לי את השעון, ככל שיהיה לי את התארים, אנשים יעריכו אותי. כי יבינו עד כמה אני שווה, אני שווה. כי יש לי דברים חיצוניים שמראים עד כמה אני שווה. ומראים, ורואים שבפנים אין לו כלום. הוא לא מעריך את עצמו באמת. למה? כי מה אכפת לך? הוא חייב, הוא גם רואה, מה אכפת לך מי רואה אותך, מי לא רואה אותך, תתחתן אם זה התכלית. לא, מה שמעניין אותו זה איך אנשים יראו אותו. איך הוא יצטער בעיני העולם, שיבינו עד כמה הוא גדול. אז מה הוא עושה? מאוד שיחירו. יש פה גם כשהוא רוצה לחזור לביתו, בבית שלו, כאילו אותו כשהוא לא יגדו. הנה, זה... אתה מבין את ההבדל, השאלה... ברור. זה לא סתם שהוא רוצה שיראו אותו מחולים מחולים חמישה. אלא מי... חולים חמישה לא מדברת אליו. רוצה אלה שראו אותו ברחוב עם האופניים עם קורטרות, פתאום ראו אותו עם פרארי, הם יראו אותו. ברור, אבל זה עוד יותר גדול. זה עוד יותר אליפות, למה? בואו רק ניגע בזה וזה. אלך וישוב לביתי, כן, זה מה שאתה אומר, למען יראו מה שנהיה ממני. שהייתי נער קטן,
ועכשיו באתי לגדולה כזו, אני הייתי, גדלתי בשכונת פשע, והיום אני איש הייטק או לא יודע מה, ותראו מה נעשה ממני, כאילו. כמו שדקל מדייק פה, תראו, לא שאני רק כזה ענק, מאיפה הגעתי? מאיזה מקום נמוך הגעתי ועד איפה הגעתי, לאיזה רמות הגעתי, כאילו... ודיברנו קצת על בשבת, דרך אגב, דיוק חשוב, רבנו אומר שדיברנו פעם שעברה על רפואת הנפש, שרבנו אומר שזה דווקא בסיפורי מעשיות. ועוד משהו שרבנו אומר לגבי סיפורי מעשיות זה ללמוד סיפורי מעשיות בשבת בבוקר, עדיף בסעודת שבת בבוקר, ללמוד, אפילו לקרוא. עכשיו בשבת, צריך לנו לדבר עם דקל שיש איזה בן אדם שעבד בחברה, בהייטק, מה זה היה? והוא לא רצו לקדם אותו, ואז הוא בנה, הוא הלך, הוא לא רצו, הוא המציא איזה... אחד מידע, אחד בסי מריטה, זה חברתי, חם עובדי שרצה לקדם איזה משהו לא רצו, זה פתח חברה אחרת, נהיה יותר עשיר מהחברה הזאת, היא בנה את הבניין, את הבניין, לא משרד, הם בנו בניין, הוא בנה את הבניין שעוד צמוד אליהם, והמסעות יותר גבוה מהם, כדי שאוכל לראות אותם מלמעלה. ואני התלותי כאילו, ואני הייתה גם הרחל, כי ברגע שאני עקפו אותו, הוא מתרסק, הוא קופץ ולמעלה. מה שבאתי להם? מה ההצלחה שלו? ההצלחה שלו שהוא מראה להם שהוא הצליח לה, לא רציתם לקבל אותי? עכשיו אני אראה לכם שאני יותר גבוה ממכם. עכשיו, מה הוא מתבטא שהוא יותר גבוה, ומה ההצלחה שלו? שהוא יותר גבוה מהם. אז מישהו אמר שם בסעודה, שמה יקרה אם הם יבנו בניין יותר גבוה ממנו? הוא יתפרק לגמרי. כאילו כל הבניין שלו, כל הבניין שלו, הבניין האישותי שלו, בנוי על זה שהוא יותר גבוה מהם. עכשיו, ברגע שהם יעקפו אותו, זה, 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 זה גומר אותו. ואנחנו רואים את זה, אנחנו רואים את זה גם אצל החכם, ובכלל, גם אנחנו, כל הזמן אנחנו מדברים על חכם בתור משהו חיצוני, אנחנו צריכים לזכור שהחכם נמצא בתוכנו. התם נמצא בתוכנו, החכם נמצא בתוכנו. ברגע שבן אדם בונה את כל המציאות שלו על החיצוניות, ואיך הוא נראה כלפי חוץ, קודם כל הפנימיות שלו מתרוקנת, הוא כל הזמן צריך את החיצוניות, ובית, הוא כל הזמן צריך להראות עד איך שכולם פחות טובים ממנו, ועד כמה הוא טוב. כמה הוא נעלה, וכמה אנשים אחרים טובים, אז כל הזמן הוא רוצה להנמיך את האנשים אחרים סביבו, ואנחנו נראה איך עושים את זה לתם, כדי להגביע את עצמו, כדי להראות עד כמה, איך הוא מראה עד כמה הוא טוב, בואו נראה עד כמה אחרים הם פחות ממנו. והלך ונסע לביתו, והיה לו איסורים גדולים בדרך. כן, זה האיסטניסט. כי מחמת חוכמתו, לא היה לו עם מי לדבר. ולא היה מוצא אכסניה כרצונו, והיו לו איסורים הרבה. תראו איזה דיוקים של רבנו. תראה, כל משפט, הוא כאילו מבין את הנפש של החכם, מבין את המהלך של החכם. למרות שהוא לא כזה, רבנו לא כזה. קודם ברק שאל אם יש לו דוקטורט, אני לא חושב שלרבנו דוקטורט. אני לא חושב שרבנו כזה, אבל הוא מבין את התנועה בנפש. כאילו, מה קורה? הוא היה בן אדם מאוד מאוד חכם ונדיר, וכדי לדבר עם כל בן אדם, הוא היה צריך איפשהו לרדת לגובה העיניים שלו. בגלל זה אני חושב שהוא מבין את זה, נראה לי. רבנו, אתה מדבר, כן, אבל אני חושב שזה גם עוד נראה את זה בטעם, ובכלל בן אדם שיש לו עבודה פנימית, והוא לא כל הזמן צריך להגדיל את עצמו בחיצוניות, הוא מבין עד כמה הוא גדול פנימית, ועד כמה יש לו נפש מיוחדת בפנים. והוא לא דווקא צריך להראות זה בחוץ. אז בן אדם כזה מבין שלכל אחד יש נפש מיוחדת. וכל אחד הוא מיוחד. גם אם על פניו הוא נראה כמו איזה מישהו שעובד בזבל, הוא בן אדם שבאמת יש לו נפש פנימית ויש לו עבודה פנימית, הוא יכול גם לדבר עם הבן אדם הכי פשוט, ולפתח איתו נושא ולמצוא בנקודה טובה, כי הוא מוצא בעצמו את זה. אבל בן אדם שהכל נראה, שכל הבניין שלו וכל האישיות שלו בנויה על איך שאני נראה בחוץ, או על כמה בן אדם הוא גדול כלפי חוץ, אז בן אדם שאין לו 2 מיליון, הוא לא מדבר איתו בכלל, הוא לא ברמה של להתייחס אליו בכלל, הוא לא, כאילו, מי אתה בכלל שאתה ניגש אליי, כאילו, אני בכמה רמות מעליך, הוא כאילו, כי הכל בנוי אצלו לפי, ואנחנו רואים את זה בסיפורים של מדינת העשירות, מה קורה להם, מה קורה להם עם השיגעון של הכסף, ועד כמה הם מגיעים לרמות מטורפות, כאילו רבנו, וגם זה רבנו חוזה איפה שהתרבות שלנו הולכת. סיפור מטורף, אבל רואים כאילו עד כמה בן אדם, כאילו עכשיו הוא ברמות כאלה גבוהות, והוא לא יכול לדבר עם אף אחד, זהו.
זהו. ואם דיברנו מקודם על חתונה, אז עם מי היא יכולה, או הוא, עם מי הוא יכול להתחתן עכשיו שהוא ברמה כזאת גבוהה? זה כמעט בלתי אפשרי. ולא היה מוצא אכסניה כרצונו והיו לו יסורים הרבה. והנה נשליך כעת את מעשה החכם ונתחיל במעשה הטעם. עכשיו רבנו לא סתם אומר נשליך, הוא אומר זה נשליך כאילו יאללה. בוא ניפטר מזה ועכשיו נתחיל לדבר מעשה הטעם. הטעם הנ"ל למד מלאכת רצנות. כן? לעומת החכם שהולך, טייל בעולם וכזה. הוא הולך, לומד מלאכת רצנות שזה דבר, גם בתקופתם זה דבר מאוד בזוי. ללכת לתקן לאנשים את הנעליים. זה מה שהוא הולך ולומד. ומחמת שהיה תם, למד הרבה עד שקיבל, כן? ההפך הגמור מהחכם. ולא היה בקיא באומנות בשלמות, כן? גם האומנות הזאת, זה דבר הכי פשוט. ונשא אישה, בלי חכמות. ונשא אישה, כאילו, רבנו מבליג את זה בתוך, כאילו... והיה מתפרנס מן המלאכה. כן, הוא מתפרנס מן המלאכה. ומחמת שהיה טעם ולא היה בקיא במלאכה כל כך. על כן היה פרנסתו בדוחק גדול ובצמצום. כן, הוא בקושי סוגר את החודש הבן אדם. כאילו, עוד פעם, עכשיו אנחנו לוקחים זום אאוט, כאילו, ואנחנו אומרים, וואו, אני לא רוצה להיות במקום הזה. אני לא רוצה להיות במקום הזה. כאילו, ולא היה לו פנאי אפילו לאכול. אין לו זמן לאכול, כי היה צריך תמיד לעסוק במלאכה. מחמת שלא היה אכול, האמנות בשלמות, כן, הוא לא... זה כזה... איך הגמרא אומרת? מהיד לפה. לשרוד. לשרוד. איך הגמרא אומרת? עניות בתר... איך זה הולך לקל? שהעניות רודפת אחרי העני? שבן אדם שהוא עני, כאילו, הוא כל הזמן בדוחק, והוא בדוחק, אז הוא צריך לעבוד כל הזמן במלאכה פשוטה, ובגלל שמלאכה פשוטה הוא בדוחק, זה מין גלגל כזה, כן? בן אדם שיש לו זמן לצאת ולחשוב, ויש לו דעת, הוא יכול לחשוב איך לעשות כסף, בן אדם שהוא בתוך ההישרדות, הוא נשאר עני, כי הוא לא מצליח לטפס, אה? וזה אנחנו. אבל רבנו... אני חושב, הלוואי. עוד מעט נראה את היום. כפי ש... כאילו אנחנו רואים את זה בתור משהו שלילי, אנחנו נראה עוד מעט איך רבנו מראה את ה... לי אישית קשה לתפוס את זה, באמת. ואנחנו נראה עד כמה זה מדומיין, כביכול, עד כמה זה לא הגיוני גם הטעם. אם התחברנו מאוד, אני התחברתי מאוד לחכם ולהבין את תנועת הנפש שלו, אני כאילו בטעם, אני לא מצליח להבין אותו כל כך. רק בשעת המלאכה, בשעה שהיה נוקב במרציה והיה מכניס ומוציא חוט האב של התפירה כדרך הרצנים, כן, זה עבודה קשה, זה אורות וזה לתפור ומלאכה קשה, הוא עובד קשה, אז היה נושך חתיכת לחם ואוכל, כן, תוך כדי האוכל, תוך כדי העבודה, אוכל משהו וממשיך. ומנהגו היה שהיה תמיד בשמחה גדולה מאוד, תמיד בשמחה גדולה מאוד, זה המנהג שלו. מה המנהג שלך? המנהג שלי זה פעם ביום לשתות כוסית יין. המנהג שלו זה להיות תמיד בשמחה. זה המנהג שלו. והיה רק מלא שמחה תמיד, ורבנו אומר, הוא היה רק מלא שמחה. זה היה העניין שלו. והיו לו כל המאכלים וכל המשקעות וכל המלבושים. אבל לפני שנייה אמרת שהוא אין לו זמן ואין לו כסף, הוא דוחק לחם אחד לפה, עכשיו אתה אומר שיש לו את כל המאכלים וכל השתייה שבעולם. והיה אומר לאשתו, אשתי, תן לי לאכול. כן? והייתה נותנת לו, למה הוא אומר את זה בלשון זכר, אני לא יודע, אבל זה גם דיוקים. דרך אגב, אומרים שצריך לדייק בכל מילה פה, אז הוא לא סתם אומר את זה בלשון זכר, אבל תן לי לאכול, והייתה נותנת לו חתיכת לחם ואכל. ואחר כך היה אומר, תן לי הרוטב עם קטניות. והייתה חותכת לו עוד חתיכת לחם ואכל. ממש מן. והיה, מה? זה ממש כמו מן. כן, ממש כמו מן. והיה משבח ואומר, כמה יפה וכמה טוב הרוטב הזה. איזה רוטב אשתי. שחקת אותה. וכן היה מצווה להיתן לו הבשר ושאר מאכלים טובים כיוצא בזה. ובעד כל מאכל ומאכל הייתה נותנת לו חתיכת לחם. והוא היה מתענג מאוד ושיבח מאוד את אותו המאכל. כמה הוא מתוקן וטוב. כאילו היה אוכל אותו המאכל ממש. כן? עכשיו אני לא יודע מה איתכם, אני לא מתחבר לזה, אבל איזה מתיקות. איזה מתיקות, התמים הזה. איזה... ואני חושב שבתוך, אני חושב שבתוך תוכה, לא יודע, אולי הרבה יקום עליי במיוחד בדור הזה, אבל אני חושב שגם אשתו מאושרת. כאילו באיזה שמורה,
הוא משבח אותה, הוא מעלה... היא כאילו, באיזשהו שלב, קצת, אנחנו נראה אחרי זה שהיא קצת מתבאסת שהוא לא מרוויח כמו שצריך, כן, אבל באיזשהו מובן, היא כנראה שיש בה משהו, יש בו משהו חביב, שגם משאיר אותה איתו, וגם כאילו, הוא משבח אותה, הוא מעלה אותה על האוכל שהיא עושה, למרות שהיא רק חותכת לו לחם. כאילו, יש פה קשר, יש פה... הוא באמת היה מרגיש באכילתו, באמת, רבנו אומר, באמת היה מרגיש באכילתו הלחם, הלחם טעם כל מאכל ומאכל שהיה רוצה. באמת, הוא באמת, כמו שאמרת, אמן. באמת, הוא מרגיש, הוא כזה תמים, שהוא באמת מגיע לרמות שהוא מבין את זה. מחמת תמימותו ושמחתו הגדולה, וכן היה מצווה, אשתי, תן לי שחר לשתות. תני לי עכשיו את הבירה, אבל הבירה הטובה, כן, לא, הבירה... ונתנה לו מים, והיה משבח כמה יפה השחר הזה. תן לי דבש, ונתנה לו מים. והיה משבח גם כן כנל. תן לי יין וכולי, אתה יוצא בזה. כן, רואים בן אדם שהוא קצת על פניו, קצת על פניו, לא נעים להגיד, אבל קצת עזוי. על פניו. כאילו, הוא קצת מנותק מהמציאות. יש פה איזה משהו שהוא... כאילו, הוא מדמיין... והדמיון עושה, זה כמו דמיון, זה כמו שבן לא שמדמיין עכשיו משהו. יפה. וזה מסבך אותו. דמיון נובע, איך קוראים לזה? יש לזה דיוק, דמיון מודרך. הוא חי את זה. הוא חי את זה, זה דיוק יפה. הוא בעצם מצליח עם הדמיון המודרך שלו לשכנע את עצמו שזה באמת טוב לו. וזה פלא, זה פלא. כאילו אנחנו רואים כאילו בן אדם שהוא על פניו קצת לא איתנו, אבל רואים שהוא חי בתודעה, בתודעה, וצריך לזכור, הכל פה זה תודעה, והכל פה זה הרגשה פנימית. זה לא מה העולם החיצוני חושב, זה מה הבן אדם מרגיש, ואם הבן אדם מרגיש שיש לו הכל, אז יש לו הכל. ואם הבן אדם מרגיש שאין לו כלום, אז אין לו כלום. ויש לו, הוא דוקטור, והוא בעל כל המלאכות וכל התארים, ויש לו בטח גם את כל הכסף שהוא צריך ורוצה, ואין לו כלום בפנים. ולעומת זאת, התם, אין לו כלום על פניו, אבל יש לו הכל. רק נגמור את הקטע ואנחנו נסיים. וכן טוב, בוא ניגע בזה. והיה מתאבר, וכן במלבושים, היה להם בשותפות לא ולאשתו פלץ אחד, כן? לא ולאשתו יש מעיל אחד. פלץ אחד זה מעיל. והיה אומר, אשתי, תן לי הפלץ. כשהיה צריך ללבוש פלץ, כן, שהוא צריך מעיל, תני לי את המעיל. כגון ללך לשוק. הוא רוצה ללך לשוק, הוא רוצה את המעיל הרגיל. והייתה נותנת לו. כשהיה צריך ללבוש טוליפ, ללך בין אנשים, טוליפ זה כנראה חליפה יפה, בוא נראה מה הוא כותב פה על טוליפ. מעיל עליון, כאילו משהו יותר וס כזה, זה. היה אומר, אשתי, תן לי הטוליפ. והייתה נותנת לו הפלץ. והיה מתענג ממנו והיה משבח כמה יפה הטוליפ הזה, כן, הלאה, איזה יופי של טוליפ. עכשיו, בינינו, אתה הולך לצאת לשוק, על מי אתה עובד? על מי אתה עובד? ועוד מעט רואים שזה הולך להתנגש לו עם המציאות. בהמשך אנחנו נבין שזה מתנגש לו עם המציאות, כולם מבינים את זה, גם רבנו אומר שכולם מבינים את כל המעשה עם המעיל. הבן אדם הולך עם טוליפ ברחוב, ובעצם מעיל מוזנח, והוא חי בסרט כשהיה צריך לקפטין, כגון ללך לבית הכנסת, כן, צריך ללך לבית הכנסת בלבוש מהודר ומכובד, היה מצווה ואומר, אשתי, תן לי הקפטין. והייתה נותנת לו הפלץ, והיה משבח ואומר, כמה יפה ונאה הקפטין הזה, וכן כשהיה צריך ללבוש יופה, הייתה נותנת לו גם כן הפלץ, והיה משבח ומתענג גם כן. כמה יפה ונאה היופה הזאת כנל, וכן כיוצא בזה, והיה רק מלא שמחה וחדווה תמיד. הבן אדם הולך עם מלבושים של, לא יודע, תזרקו לי איזה מעצב פורסם היום. פרסאצ'ה. הוא גם כן, אבל חי בעולם משלו. כמו החכם, רק החכם חי בעולם שכאילו משלו, והוא... אני בזה, ואני רוצה שכולם יראו אותי, הוא חי בעולם משלו גם כן, והוא... וגם כל כך טוב. אני מסכים איתך, אבל... אין מציאות, כאילו אין אנשים, אין מציאות בכלל, אני חי בעולם שלי. אני... מעניין אותי מה יגידו אחרים, לא מעניין מה חשבו עלי אחרים. אני מסכים, אני קודם כל דיברנו על זה גם בהתחלה, שרבנו לוקח את שתי הקיצוניות. ולהראות, כי אם אתה תראה, אם אתה תראה את האמצע, אתה לא יכול באמת לגעת בדקויות, אתה לא יכול להראות לאן גם כל דרך מגיע. אתה גם לא יכול להראות את זה. רבנו בכוונה לוקח את הקיצוניות, כדי לחדד את הנקודה שלו.
וגם אני חושב שבהמשך אנחנו רואים איך הטעם כן מצליח להתחבר לעולם. אנחנו נראה את זה בהמשך הסיפור, איך הוא מתחבר לעולם, והוא גם מבין את העולם ומקדם את העולם. לעומת החכם שהולך ומתרחק מהעולם ונהיה מוזנח ולא חשוב, וכולם כבר לא מעריכים אותו, למרות משהו, בהמשך הסיפור. חזק וברוך.